רבנו יוסף חיים חי 76 שנה, מתוך ה-76 שנה האלה, 50 שנה, מיום ליום, היה רבה של בבל. הרב הראשי לבבל, ששליטתו הייתה גם על הודו, על פרס, קיבל מכתבים מבומביי, מהרבה מקומות בעולם, והיה עונה להם תשובות. היה רב גדול שמלך ושלט בבבל וזיכה את הרבים. רבי יוסף חיים לא היה חלק בתורה שהוא לא היה אומן בו. פוסק הכי גדול בעולם, יוסף חיים, אין כמותו. בפסק, בשס, אין כמותו. בדרז, איזה דרשות. אתה יודע שאף פעם הוא לא חזר על אותו דרשות ראשון. כמה הוא היה דורש? כל שבת 3 שעות רצוף. היה בקי בדירה שלו. מקובל, אין כמותו. עושה תיקונים, אין כמותו. תפילות, אין כמותו. אין לך דבר שהוא לא נגע בו, והכי טוב בעולם. ורבנו יוסף חיים מספרים שהיה הולך בגיל 7 וקורא מתוך הספר, כל הזמן היה לומד תורה, כל הזמן היה לומד תורה, ופתאום הוא צונח לתוך הבאר ואחותו צועקת, מזעיקה עזרה, ואנשים מגיעים, מוציאים אותו מן הבור, הוא איבד את ההכרה שלו, היו בטוחים שהוא נפטר מן העולם, וכשמצליחים להשיב לו את רוחו בתפילות וניסי ניסים, כפסע בינו ובין המוות, ילד בן 7 מבין שמי הציל אותו? הקדוש ברוך הוא. יצא רבנו יוסף חיים ונדר נדר והכריז, אני מקדיש את כל החיים שלי לשם שמיים. רבנו הבן איש חי התחתן בגיל חי, בין 18 לחופה, כמו שהמשנה אומרת. כשהיה בשנה האחרונה שלו, הוא קיבל 3 מכתבים מקהילות ארץ ישראל לבוא ולהיות הראשון לציון. הצדיק הזה שאמרו עליו שהייתה לו נשמה מעולם האצילות. חיבר והשאיר ספרים רבים, כל תחום שאתה רוצה היה לו יד. אם זה על הזוהר, אם זה בהלכה, אם זה באגדה, ויש ספרים שכתב אותם בעיום שם. כתב שם אחר, לא את השם שלו. אמרו שאליהו הנביא זכור לטוב, היה מתוועד איתו כל מוצאי שבת. יהודו נער קטן, קראו לי את פעלה, כמה זה יוצר לגדולות. אבא של רבי יוסף חיים היה לו מצב טוב, פרנסה. היה נותן לילדים שלו כסף לקנות ממתקים בליל שבת אחרי שקוראים לאכול, כל אחד לברך הברכות שלו. רבי יוסף חיים היה בגיל 6. כל האחים שלו, האחיות שלו, מוציאים את הממתקים מברכים. שואלים אותו, איפה שלך? אני כבר אכלתי, אבא, לא יכולתי להתאפק, אכלתי אותם. שבוע הבא, עוד הפעם, איפה שלך? אבא, אכלתי. טוב. אחותו אומרת, איזה זה אוכל? זאת אומרת, אני חייבת לראות מה הוא עושה. יום שישי קיבלו את הכסף, רואה אותו, לוקח את הכסף, רץ. רץ אחריו. הולך לשוק, קונה פיתות עיראקיות. רץ לשכונת העניים, איזה קנה אחת עופקת בדרך. נותן לה את זה והיא מברכת אותו. בנהל שבת, אומר לו אבא שלו פעם, איפה שלך, יוסף? אני אכלתי אבא. היא אומרת לאבא שלה, איזה אכל? אני ראיתי אותו שהוא רץ לשכונת העניים. הוא אומר, אם ככה אני אתן לך כפול. מהיום אתן לך כפול, גם של העניים וגם אתן בשלך. כשהיה בן 14 שנים, אבא שלו היה רב העיר. אבא קיבל מכתב אודות אתרוגים. איזו שאלה מורכבת בהלכה, האם זה כשר, לא כשר. עוד המכתב לא הגיע לאבא, היה מונח על השולחן. הילד, רבנו הבן איש חי, הלך לקחת את המכתב הזה, קרא אותו, והלך וכתב תשובה עמוקה בהלכה, ושלח תשובה חזרה לקהל. אבא שלו אחרי כמה ימים התפנה, לקח את המכתב, ענה עליו תשובה ושלח את זה שוב לקהל שם. ענו לו הקהל, אבא, אמרו לו, כבר הבן שלך, בן חכם ישמח אב, ענה לנו כבר תשובה ניצחת בהלכה. אשריך שזכית לבן כזה. רבנו יוסף חיים, אתם יודעים מה שהוא עשה? כל חודש אלול הוא היה עוזב את הכל, הולך להתבודד בקבר יחזקאל הנביא, רק הוא לבד עם השם יתברך. יושב שם, לומד, יש לו מניין, הם רק מותר להם להיכנס כי הוא צריך להתפלל. ככה הוא כל הזמן לומד ומתבודד ועושה תיקונים והכל, ומה זה רבי יוסף חיים? זה קודש קודשים? כתב ספרים לאין קץ. איך גילים תשעה ואדם יכול להספיק לכתוב כל כך הרבה ספרים? רבי אפרים כהן אמר, היה לו השבעת הקולמוס. היה שם את הקולמוס, מה הוא חושב? כותב, לבד, היה כותב לו הכל.
עשה תיקון הקנה. אתם יודעים מה זה? תשובת הקנה. תשובת הקנה זה שש שנים הוא צם. כל יום צם, בלילה אוכל, לא בשר, לא יין, לא דגים. ככה עשה שש שנים, לבטל יצר הרע. עשה כל מה שאפשר עלי אדמות. אותך גדם יראה איזה ספרים שהוא חיבר, איזה תיקונים, איזה לשון חכמים. מלבד כל גדולתו בתורה שאין כמותה בעולם, מה שהוא זכה, התורה שלו תתפרסם בכל העולם כולו. יש כזה אור כזה גדול, וצריך לכן, מה צריך האדם לעשות? ללמוד מהמעשים שלו הטובים. רבי אהרון מבלז, האדמור מבלז, ביקש שעל המצבה שלו לא יכתבו על מה שכתבו על המצבה של אבא. ושם כתבו היחיד בדור. ביקש שלא יכתבו היחיד בדור. וכששאלו אותו מדוע, אמר להם, היות שהיחיד בדור זה הבן איש חי מבגדד, הוא היחיד שבדור. לכן לא יכתבו ככה למצבה. רבי סלמן מוצפי, זכר צדיק לברכה, סיפר שכשהבן איש חי, הוא לא היה יוצא הרבה מביתו, אבל כשהיה הולך בשוק, פעם ב, היו יותר מאלף ערבים סוגרים את החנויות שלהם, והיו באים ומשתחווים ומסתכלים על הדיוקן שלו עד שהיה עובר. יותר מכך, אנשים שהיו רואים אותו עובר, היו הולכים על הדריכות איפה שדרך, דריכות הרגליים שלו היו פוסעים ופוסעים מחמת קדושתו הגדולה. הרבינו הבן איש חי היה קודש קודשים, מעלתו רמה, מעלתו גדולה ביותר. מסופר רבינו הבן איש חי שהעלילו עליו פעם עלילה קשה ולקחו אותו לבית האסורים. הוא היה בצער גדול בבית האסורים והיה יושב ובוכה בבית האסורים. מתי שהוא יצא מבית האסורים היה לו שאלות קשות, והוא שאל את הקדוש ברוך הוא, עשה שאלת חלום, למה היה צריך לעבור את הצער הזה בבית האסורים? בלילה הוא חלם שאיזה רב הולך, ופתאום מסתובב אחורה, והוא רואה 30 נשמות של ילדים, ואמרו לו מהשמיים, היית צריך לתקן 30 נשמות של ילדים שהיו הנשמות שלהם בבית האסורים בחדר הזה, לכן הגעת לשם. הוא היה פלא פלאות. איפה ששאל אותו, הוא עונה לך, והכל כאילו הוא הפרופסור של זה. אתם יודעים, יש היום למשל פרופסור, יש מחלת לב, יש סוכר, יש כליות, יש פרופסור לזה מיוחד, יש פרופסור אבל שהוא פרופסור כללי, יודע אבל גם על לב, גם על זה, כמו הוא רק של לב, כמו הוא רק של מוח. יש אדם יודע בתורה, בש"ס, יש אדם יודע בשולחן ערוך, יש אדם בקיא בדרש. הוא איפה שתשים אותו, הוא הפרופסור מספר אחד בזה. ככה היה רבי יוסף חי, זה משהו לא יאומן כי סופר. הוא כשהיה צעיר, הוא עשה מסיבה שאמרו לו מן השמיים כי הוא זכה לנפש דעתי. בא חמי לפתאי, היה צעיר, הוא אומר לי, אמרו מן השמיים שזכית כבר לרוח דעתי. הוא משיש לו את זה, הוא לא חותם בכלל. כשאמר לו את זה רבי לפתאיה, אמר נעשה עוד פעם מסיבה. אתה יודע, נעשה עוד פעם מסיבה, הודעה לקדוש ברוך הוא מה שזכינו. ורבי לפתאיה היה בסעודה. יהי רצון שזכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. שנזכה כולנו לתשובה שלמה באהבה וברחמים, ביאת משיח צדקנו בקרוב.